לעם נצח מזמור לדוד שירה, לך דומיה תהילה אלוהים בציון, ולך ישולם נדר, שומע תפילה, עדך כל בשר יבואו, דברי עוונות גבר ומני, פשענו אתה תחפרם, אשרי תבחר עוד קרב, ישכון חצריך, נסבעה בטוב ביתך, קדוש היכלך, נוראות. בצדק תעננו אלוהי ישענו, מבטח כל כזבי ארץ וים רחוקים, מכין הרים בכוחו, נזר בגבורה, משביח, שעון ימים שעון גליהם, והמון לאומים, ויראו, יושב קצוות מאותותיך, מוצאי בוקר וערב תענין, פקדת הארץ ותשוקקיה, רבעת תכשרנה, פלג אלוהים מלא מים, תכין לגנם, כי כן תכיניה, תלמיה רבי נחת גדודיה, ברביבים תמוגגנה, צמחה תברך, איתרת שנת טובתך, ומרגליך ירעפון דשן, ירעפו לעוד מדבר, וגיל גבעות תחגורנה, לבשו חרים הצון, ועמקים יעטפו בר, יתרועעו אף ישירו.